יש בכתובות האיטלקיות וגם אחרות באימפריה העות'מאנית, שכתובות האימפריה העות'מאנית, פירוט של מה המבנים שיש בירושלים. אנחנו רואים בפירוט הזה מדרש שלמה, באמצע קיר שעדיין לא מזוהה, ובצד שמאל בית המקדש. זו הקונבנציה שאנחנו רואים פה, ויש מקומות שכבר לקראת סוף אמצע המאה ה-18, מחצית השנה של המאה ה-18, כבר מזוהה גם המבנה המרכזי. זו מפה לעולי רגל לארץ ישראל שצורה בסניגליה באיטליה, ואם נראה את הפרט, אנחנו רואים עכשיו שבין שני המבנים האלה, מדרש שלמה, סקוולה סולומוניס, במקום הצלדניות שהיה, בית המקדש, באמצע בין שניהם, יש כותל המערבי שלא עזב שכינה ממנו מעולה, ומעליו מתנוססים שורה של ברושים. אז הקונבנציה הזאת הופכת להיות מקובלת אצל אומנים היהודים באיטליה כדי לעשות מפות שבת. בסוף המאה ה-19, סוף המאה ה-18, תחילת ה-19. אנחנו עם מפה כזאת מודפסת באיטליה, כאשר יש בה הרבה מבנים סביב, אותה מירושלים במרכז. בפינות יש מפתחות שמסבירות כל מבנה מרו באיטלקית. כן, אני מוכרת לנו מכמה דוגמאות במפה הזאת. זו למשל נמצאת במוזיאון ארץ ישראל, פה בתל אביב. כן, אתם רואים במרכז נמצא עוד פעם ירושלים, הצורה הסכמטית כמו שתיארתי.